את רוצה סופגניה ורודה, איזה יופי. זה עכשיו יהיה מוכן. כן, אני אעשה את זה בשמחה, בלי בעיה. הגיע הזמן להכין את הסופגניה שלנו. אז, מה כי צריכה? מה צריך לעשות שם? סופגניה, בסדר, עכשיו נעשה. אוקיי, אני חושב שאני יכול לעשות את הסופגניה הסודית שלי, ואני אשתמש במכשירים מיוחדים בשביל זה. הגיע הזמן לבשל את הסופגניה הכי טובה בעולם. איזה יופי, וואי, כל כך קשה לעבוד ככה. נו, מה זה? עוד קצת! הנה. מה זה? סליחה, שלום, שלום, דודה. איזה יופי, יפיפייה. עכשיו אני שם הכל לתוך הקערה שלי, וגם אני יכול להוסיף את נוטלה ולערבף הכל בעזרת האצבע שלי. יפה, עכשיו אני מוכן, זה כל כך טעים. סבתא, את רוצה לטעום? בסדר. טוב, נראה לי שיש לי בשביל זה מחבת סופגניות. יפה, אני שם הכל בפנים ומחכה. איזה יופי, זה יהיה כל כך טעים. נו, קצת מלוכלכנו הזמן, בסדר. נו, קדימה, צריך לנקות. אז, גם אצלי כמעט הכל מוכן. עכשיו אני שמה את כל הבצק לתוך המחבת סופגניות, והגיע הזמן לאפות. מה שיש שם? יש לה מה? אני יכולה לעשות את הסופגניות הכי טובות בעולם. אני מוסיפה את הקישוצים הכי טובים. בלי מרשמלו בזהב אי אפשר לעשות כלום. אז אני שמה את הסופגניות למעלה גם, ויש לי מילוי נהדר, רך ופשוט מגניב. יש לי את הסופגניות עם שוקולד, את אוהבת את זה? אז מה את חושבת? גם אצלי סופגניות שלי מוכנות. אז אני שמה הכל לתוך הצלחת, ועכשיו אני לא צריכה כל מיני קישוצים, פשוט סוכר, זה נהדר. רן, מה קרה? מה עם הסופגניה שלך? נראה לי שזה נשרף. נו, בסדר, אני פשוט אקשט אותם וזהו. אני אשתמש במרשמלו רך. יפה, עכשיו צריך להוסיף את הסירופ תותים וזהו. הכל יהיה מוכן עכשיו. איזה יופי. וגם יש לי עוד אחד. יש לי מלטיזרס. מלטיזרס זה משהו טעים לגמרי. אז הכל מוכן בשבילך, קייט. מה זה, איזה יופי? מה אני צריכה לבחור? אני רוצה לטעום את זה. מה זה? אני לא מבינה, למה זה בסופגניות שלי? אני לא אוהבת את זה. נו? זה כל כך חמוד. אני באמת אוהבת את זה. אני רוצה את זה מאוד. איזה יופי, זה כל כך טעים. יש כאן ממתקי שאני אוהבת. יפה. אז הגיע הזמן לטעום את הסופגניה. כל כך טוב, כל כך הרבה שוקולד. הנה הניצחון, אחי. יש, אני עשיתי את זה. איזה יופי, אני נפלא. אני רוצה בבלים. הנרדה שלי רוצה בבלים טעימים. בסדר, אנחנו נעשה את זה. נתחיל ממשהו כמו שאנחנו נוסיף את הביצים. עכשיו אני לוקחת את השמן, וגם אני שמה הכל לתוך הקערה וצריכה להרבף. תודה רבה, שף. ועכשיו קצת סוכר וחלף, נראה לי. זה כל כך רענן וטעים. עכשיו מערבבים הכל. נו, סבתא, מה את עושה? נו, תפסיקי! בסדר, סליחה. עכשיו אני צריכה את סקיטלס. זה יהיה ופל כמו ממתק. יהיה טעים מאוד. אני לא יודע מה לעשות, אבל אני חושב שאני יכול למצוא משהו באמת מועיל בתרמיל שלי. לא, אני לא צריך את זה ואת זה. הנה, מצאתי מה שאני צריך. יש כאן נטריות שכולם אוהבים. עכשיו אני אעשה את הוואפל הכי טעים בעולם. יש, אני עשיתי את זה. הגיע הזמן לקשט והכל מוכן. יפה. עכשיו, נכון? נהיה מגניב. יש לי ופל באמת מגניב. אני כמעט עשיתי הכל. אז זה יהיה כל כך טעים. אני מוסיפה את הסירופ מייפל וזה יהיה נהדר. אני צריכה סירופ טוצים. יסכים מעט לכוס בשמחה. ועכשיו אני לוקחת את הוואפל שלי כמו ופל מסקיטלס. את יכולה לטעום.
זה כל כך מגניב, זה כל כך טעים. יואו, אני רוצה לטעום את הוואפל הזה. זה נהדר, אני אוהבת את זה. וגם אפשר לשתות קצת. איזה יופי. מה זה כאן? נראה לי שהוואפלים האלה גם טעימים מאוד. יפה, ואני רוצה לטעום אותם עד הסוף, כל כך טעים. אני חושבת שאכלתי יותר מדי ופלים. טוב, בסדר, יש כאן ופלים מאחי. אני צריכה לטעום אותם? וואו, זה כל כך מוזר. נראה לי זה מטריות, יפה. אני רוצה גם לטעום את זה, זה כל כך נהדר. אני מליאה. זהו, נראה לי אין לי כוח. נהדר. כן, אני ידעתי שאני אנצח. יפה, ופלים שלי הכי טובים בעולם. עכשיו אני רוצה ממתק מכל הנוזלי. אתם מוכנים? כן, בלי בעיה, אנחנו נעשה את זה עכשיו. בוא נבשל, משהו מדהים. אני צריך בקבוק קולה ריק. טוב, בסדר, זה כל כך קשה. אופס, נראה לי אני לא בכוונה. אוקיי, הגיע הזמן לקחת את הבקבוק שלי. ככה. אני גם מוסיף את ממתקי נורץ, וזה יהיה באמת נהדר. מגניב, נכון, סבתא? תראו. הולו, מה זה? נראה לי אני נתקע. אופס. בסדר, הכל עכשיו טוב. הנה, עכשיו אני גם צריך להקפיא את הממתק שלי. איזה יופי, עוד קצת, והכל יהיה מוכן עכשיו. נהדר. אתם ראיתם את זה? איזה ממתק אני קיבלתי. טוב, מה את חושבת על זה, סבתא? בסדר, זה באמת לא בריא. אני אעשה את הממתק באמת בריא מאוד, בעזרת דבש. בקרח זה יהיה מדר. שף, מה את עושה שם? אני יכולה לעשות את הממתק הכי טוב בעולם. אני לוקחת קולה וממתקי ממרמלדה, ועם טעם של קולה. עכשיו צריך לשים הכל לתוך המחבת ולחמם. גם אצלי הכל מוכן. וואי וואי וואי, זה כל כך קר. אופס, מה זה? אני גם צריכה לקחת את קרח, ועכשיו אני יכולה לעבוד עם הקישוצים שלי. יפה, זה יהיה נהדר ומושלם, כמו מסעדות הכי טובות בעולם. נהדר. עכשיו אני צריכה לשפוך את הממתק שלי לתוך הבקבוק קולה. רק תראו איזה יופי, הגיע הזמן לקרר. נהדר. אצלי הכל מוכן. מה את עושה, סבתא? נו, באמת. הגיע הזמן לטעום מתוקה שלי. מגניב! אני רוצה לטעום. וואי, דובי הזה כל כך מגניב, אני אוהבת אותו. אני יכולה לטעום את זה, זה באמת נוזלי. יפה, בוא נטעום. זה דבש? נו, רגיל, בסדר. מה זה כאן? כל כך קר. וואי וואי וואי, מה אני אעשה? קר לי. אני חושבת שאני צריכה לקחת כפפות. יפה, וואי, אני יכולה... איך אני יכולה לקחת את הממתק? נו, באמת, נו. בסדר, טעים. ומה אחי שלי עשה? יפה. זה כל כך מגניב? בוא נטעם. אני אוהבת את הממתק הזה. אחי, אתה מנצח. יש, אני ניצח, זה איזה יופי, נהדר. אז, אני צריכה... עכשיו את החביתה. בבקשה, תעשו משהו טעים בשבילי. שף אמר שזה בסדר. סבתא, תעשי את זה. אחי כל כך שמח. לא, בסדר. עכשיו אני לוקח את השמן. יפה. לא. מה זה? סליחה. סבתא, אני פשוט, עשיתי יותר מדי. אוקיי, הגיע הזמן לשבור את הפיצה. סליחה, סבתא, אני לא בכוונה, באמת. פשוט קליפה, את מבינה? זה בסדר, נכון? לא, נראה לי שהנכד שלי לא יודע איך לבשל. צריך לעשות הכל בזידור. אני עכשיו שוברת את הביצה. נו, באמת, מה זה קורה כאן? מה אתה עושה? נו, בסדר, עכשיו אני יכול לתקן את המצב. אני יכול לקחת את המרשמלו רך ולהוסיף את מוצר סודי שלי. יפה. מה אני צריכה לעשות? איזה חביתה נהדרת. עכשיו צריך להוסיף את הירקות. אני יכולה לקחת גם ביצה. אני צריכה בשביל זה משהו נהדר. אני יכולה לעשות את החביתה שחורה. זה יהיה נהדר. נו, בריין, זה בשבילי, בסדר? תן לי את זה, את הנזר שלי. עכשיו אני שמה את החביתה שלי לתוך הצורה ומוסיפה עיניים וכל מיני קישוצים. יפה, הגיע הזמן לבשל את זה ואחרי זה לשים על הצלחת. נו, אז כל מיני קישוצים וגם אני צריכה להוסיף קצת מלח. ומלח שלי יהיה כמו שמיים. זה נהדר, אני יודעת מה שילדים אוהבים. וואו, זה כל כך יפה!
אני רוצה לטעום את החביתה השקורה הזו. וואו, זה כל כך נהדר. מה זה כאן? אוקיי. נו, עגבניות. אני אוהבת עגבניות. טעים. ומה לגבי חביתה? אז אני יכולה לטעום משהו רגיל, נו בסדר. או, מה זה כאן? יפה. זה הפרסק? מה זה? יפה, נהדר. לגמרי. אני אוהבת את זה. מה זה כאן? או, חלבון וחלמון שיוצאים דופן, אחי. אני אוהבת את זה. נהדר, יפה, אחי. או, יש. שוב ניצחתי. איזה יופי. נרי, הנרדה שלנו סיימה את הציור שלה. היא רוצה פנקייקים. אז אתם יכולים לבשל את זה? כולם מוכנים? כן, אני רואה שאתם מוכנים, אפילו סבתא. או, סבתא, את בסדר? נראה לי ששברת משהו. או לא, אני בסדר, הבצק שלי כבר מוכן. אני כבר ידעתי שהנרדה שלי רוצה פנקייקים שלי, אז עכשיו אני יכולה לבשל אותם. ביל! אפשר להכיל ככה את הנרדתי. אוי, זה ריח! הנה, מוכן. עכשיו אפשר להוסיף את הסירופ, ואז מתוקה שלי תירוף את זה. הנה, יש כאן סירופ מייפל שאני אוהב ביותר, וגם אפשר להוסיף שמן. ואני אעשה פנקייקים כמו קשת. אגב, יש לי בצק ויש כאן כל מיני צבעים. רגע, מה זה עם הצבע התחול? אני לא מבינה, שלום. שלום. הנה, עכשיו אני בבצק עכשיו. הכל נהדר, הכל טוב. עכשיו אני יכולה לכל סוד, הכל יפה. הנה, אני ממשיכה לבשל, יש לי פנקייק ראשון. איך אפשר לעשות את הקשת בלי חד קרן? אז גם אני עשיתי חד קרן, סבתא, מה את חושבת על זה? או, יפה. אז אני לא יכולה למצוא את הצבע השחור שלי, דבר. הנה אתה. והבאת לי הצבע שלי, תודה. נהדר. עכשיו אנחנו מפטפצים כמה טיפות וסיימנו. עכשיו הגיע הזמן לקחת את הבצק לתוך המזרק, וככה יותר נוח לבשל. עכשיו אני אעשה את משהו מפחיד, וגם העכברים. הקרשים. נהדר. זה כל כך יפה. עכשיו אני אקשט את הצלחת בעזרת הדם. אגב, בסר הפטוצים, ושמה את הפנקייקים שלי עם העכבישים. אני חושבת שזה נהדר. וואו, ונסדי, זה כל כך מפחיד. וגם טעים, מעורר תיאבון. כולם מוכנים? אז הגיע הזמן לאכול. מתוקה שלנו, את רוצה לטעום? מה זה כאן? כל כך יפה. מפחיד, יש כאן עכבישים אמיתיים, אמהות. לא, זה פשוט פנקייקים. ונסדי שוב רוצה להפחיד אותי. אולי זה יהיה טעים? הנה, זה כל כך יפה וכל כך מגניב שישר לאכול אותם. יפה! מה עוד? יש כאן כל כך הרבה פנקייקים עם הסירופ? טעים. צריך לטעום. טעים מאוד ומתוק מאוד. ים ים ים. יס! מה זה כאן? וואו, יש כאן פנקייק כמו קאפ קרן וקשת. וויו וויו וויו. עכשיו חד קרן שלי אף ואף אליי לפה שלי. זה קסם אמיתי. אורייט, אורייט, אורייט. ניצחון, לוקח פנקייק חד קרן. מזל טוב. אנזית, את מגבלת ניצחון. עכשיו אני רוצה תפוח אדמה בקשה. אני כל כך רעבה. המתוקה שלנו, הכל יהיה טוב, יש לנו רק מקצוענים אמיתיים, נכון סבתא? נכון, נכון, זה באמת ככה. מה קורה כאן? אני לא מבינה. אנדי, למה? מה את עושה את זה? למה? עכשיו אני בקליפה של תבוח אדמה, אנית, ובאמת אני לא יכולה לעשות רעש את כל כך חמודה. טוב, את צריכה עזרה? טוב, בסדר. אני עכשיו אקח את זה עוד קצת, וזהו. תודה רבה סבתא. עכשיו אני הולכת לחתוך את זה בעזרת הסכין מסוים. צירי, זה כל כך מגניב, נכון? יש רעיון אחד. אני יכולה לעשות את התפוח אדמה בכל מיני צבעים. אז אני אקבל את התפוח אדמה כמו קשת. אז מתוקה שלנו תאהוב את זה. מוכן, הגיע הזמן לצלוד את זה.
יש לי מחבת, שמן, וגם עכשיו אני אעשה את השילוף אמיתי. אה, מגניב. זה כל כך יפה, אני חושבת אולי אני אהיה טבח בעתיד. וגם אני יכולה לעשות משהו כמו קשת. אה, תפוח אדמה שלי מוכן. אין לי דעת כל כך מגניבה, זה כל כך יפה, טוב מאוד. גם אני הולכת לסלוט את התפוח אדמה שלי. אני עשיתי תפוח אדמה רגילה, לא צבעונית, אבל טעימה. יפה, זה כל כך קרנצ'י, אני לא יכולה לעצור. טוב, אני שופחת את הקטשופ. זה כל כך טעים. וגם תפוח אדמה שלי מוכנה, הגיע הזמן לשים את זה על הצלחת. עכשיו אני הולכת לצלוט את זה. או לא, אני מלוכלכת עכשיו. הצבע השחור זה בשבילי, אבל אני עוד לא מוכנה למשהו חדש כמו סטייל. אני רציתי להוסיף צבע לתפוח אדמה ולא לעשות צבע לי. עכשיו אני קיבלתי אדמה באמת יפה. עכשיו הגיע הזמן להוסיף עוד כמה פריטים וזהו. אתם חשבתם שזה פשוט תפוח אדמה שחורה? בטח שלא, זה קלאוס. מתוקה שלנו, התפוח אדמה מוכנה, הגיע הזמן לטעום. וואו, זה כל כך יפה. מנסדי שוב עשתה משהו מפחיד בשבילי, אבל אני לא פוחדת. הנה, יש כאן החביש מתפוח אדמה כל כך טעים, אני לא יכולה לעצור. מה יש כאן? וזה תפוח אדמה רגילה עם קטשופ, אבל לא רע. זה כל כך טעים. טעים להפלי. ומה זה כאן? זה כל כך בהיר ולוקח את כל הצומת לב שלי. יש כאן תפוח אדמה כמו קשת אמיתי. אני ראיתי את זה רק בחלומות. יש לי שיניים כמו קשת עכשיו. אני מלאה. אבל התפוח אדמה כמו קשת מנצחת. הנית, מזל טוב. את שוב ניצחת, יפה. הפעם הנכדה שלנו כבר סיימה לצייר. היא רוצה המבורגר מגניב. כולם מוכנים? כן, בטח מוכנים. הפעם אני יכולה לעשות את ההמבורגר הכי טוב בחיים של נרדסיה. עכשיו אני הולכת לצלוט את הלחמניה, מוסיפה את העגמניה המתוקה, ואחרי זה אני הולכת לחתוך את זה כמו שצריך, ובטח צריך לקחת בשר טוב ולעשות מבשר טוב את הקציצות. כן, ככה אפשר להתחיל לעשות את הקציצה. עכשיו אני לוקחת לחמניה וחסה וגם קציצה ובטר גבינה, טומט וגם אני סוגרת הכל בעזרת הלחמניה. הנה, אני עשיתי הכל. באמת? אינית, זה פשוט. אוקיי, גם אצלי יש רעיון. עכשיו אני יכולה לקחת משהו במקום לחמניה, למשל סופגניה. אני מוסיפה את הסירופ טוצים. וגם בהמבורגר שלי אני צריכה להוסיף הרבה דברים מתוקים. המתוקה שלנו אוהבת כל מיני חמוצים ומתוקים. אז אנחנו עושים המבורגר מזה. עכשיו אני מוסיפה הרבה ממתגים. אז הגיע הזמן להוסיף מרשמלו. כל כך טעים. זה כל כך מעורר תיאבון. וואי, אני רוצה לאכול את זה בעצמי. אז הגיע הזמן להוסיף את החלק העליון. מה זה? הנה הלחמניות שלי. עכשיו אני שמה את הגבינה, קציצה מבשר אדום, וגם עוד גבינה. עכשיו אני מוסיפה דם, אגב זה קטשופ, כן כן קטשופ. עכשיו אני סוגרת את זה בעזרת הלחמניה, ואני לא שוכחת עוד כמה קווים. צ'יפס, הנה הלשון שלנו. Let's go! לא צריך להיפחד מזה, הוא לא אוכל אתכן. מה, אתה רוצה לקחת את העיניים שלי? אבל אני רציתי את זה. תודה רבה דבר. הנה, עכשיו אתה קיבלת את עיניים ממרמלדה. זה טוב בשבילך, אבל אני צריכה את זה אגב להמבורגר. הנה, יש לי המבורגר באמת רע וחמוד. או המבורגרים כל כך מגניבים, אולי אני מתחילה מכאן? הוא כל כך מגניב, הוא כל כך מצחיק. וטעים. ים ים ים.
מה זה כאן? כן, המבורגר רגיל, ואני ציירתי את זה. זה אמור להיות טוב. איכס, בצל. אני לא רוצה לטעום את זה, סבתא, אני לא אוכלת את הבצל. עוז, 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 שכחתי על זה. הנה, יש כאן המבורגר אחד. אני רציתי עם קציצה, אבל משמרול זה טוב גם. אבל אני לא יכולה לבחור. טוב, אני בוחרת את זה בעזרת ה... הנה, מפלצת שלנו. או, יש כאן גם מרמלדה. יפה, הנה, הנה הוא. הנה ניצוץ אחרון. וזה עם מזל טוב. את בסדר? או, היא מחייכת. יפה, תחייכי. לא, בסדר. אבל יש לך חיוך כל כך יפה. הפעם אני רוצה קקאו, תעשו את זה בשבילי. כולם מוכנים? כן, אני מקווה שכולם יכולים לעשות את הקקאו יפה ומדוקה שלנו תאהוב את זה. אז עכשיו אני הולכת לבשל את החלב ולערבב את זה עם הקקאו. אז זה אמור להיות טעים מאוד. גם אני מוסיפה קצת שוקולד. שוקולד אמיתי. הנה, הקקאו שלי יהיה בקוס עם הפנים שלי, ככה יותר טוב. אז תדעו מי זה מספר אחד בקקאו. סבתא את באמת הכי טובה, אבל גם אני אעשה את הקקאו טעים. אני מצאתי שוקולדים באמת טעימים. אני מוסיפה אותם לתוך הסיר, וגם אני מוסיפה קצת סוכר. אופס, לא בכוונה. ועכשיו אני פותחת את החלב. לא, שפחתי את זה אליי, אבל יש עוד קצת בשביל קקאו. אוקיי. אז אני הולכת לשפוך את זה, ואני לא יכולה לשים את זה לעשות כמו בצבע לבן. עכשיו אני מוסיפה צבע כחול, ואז אני יכולה להוסיף את הקרם צהוב. יפה. עכשיו אני יכולה לקשט את הקוס שלנו, ובטח לשים זילוף. וגם אני שופכת את הקקאו שלנו בצבע תחול. יפה, אני חושבת שזה נהדר. המותק שלנו איתי בין לא נגמיתי. ועכשיו אני מוסיפה עוד יותר ממתקים. נהדר, נכון? אני סיימתי. דבר, אתה ראית את הדבר המטורף וצבעוני הזה? עם מי אני עובדת? אני מקווה שאתה מבין איזה קקאו אני אעשה. עכשיו אני אעשה את הקקאו שחור מונט. אני מוסיפה את כל מיני קישוטים שמפחידים את כולם ותולעים ממרמלד. נהדר. אם כולם מוכנים, אז הגיע הזמן לטעום. את מוכנה, המתוקה שלנו? אני מוכנה. עכשיו אני רואה משהו מעורר צהבון. זה כל כך בהיר. הנה, זה קקאו של אני. זה כל כך טעים. וזה קקאו של סבתא. זה כל כך טעים. קקאו מסבתא זה באמת משהו. מה זה? משהו מפחיד? ושוב, בנסדי. אוקיי, בוא נדום. יש כאן מרמלדה וקקאו, וזה טעים, אבל אני לא צריכה לבחור משהו אחד, אני בוחרת את זה. הנה, קופסו שלכם, אתם יכולים לקחת את זה. תודה רבה. הנה המשלוח שלי, בואו נבדוק מה יש לי. הכל ורוד, זה כל כך יפה, ויש לי סמרטוט יפה. אני יכולה לנקות עכשיו. וואי, יש כאן עכביש כל כך גדול. מה זה, מה אני יכולה לעשות איתו? מה זה? למה זה אליי? וואי, עכביש גדול, תשב כאן מפלצת. עכשיו אני יכול לקחת את כל הקורי עכביש. מה אני קיבלתי? כפפות, יפה. עכשיו אני יכולה לנקות את כל הבית שלי. אני לא צריכה קורי עכביש, יפה. יס! וואו, מה זה? קים, אני יודע שאני וואו. הנה, שצי החברות הזה כל כך טוב אליי, אבל אני צריכה להשתמש בו בשביל הבית שלי. אז אני יכולה לעשות גג משציח וגם בית משציח. הצבע ורוד הזה כל כך טוב בשביל הצלפושת שלי. והלף הזה אני שמה על הגג. כולם יודעים שקים יפה גרה כאן. וואי, וגם אני צריכה לעשות תספורת בשביל השציח שלי. יפה, הבית שלי מוכן. מה קים עשה?
באמת, יש כאן משהו ורוד שוב. בסדר, אני יכול לקחת פרינגלס כחול ואז אני יכול לעשות את משהו מגניב. בשביל זה אני הייתי צריך את כל הפרינגלס שלי, וגם כאן אני שם את משהו כמו חרי בו. גם אוריו אני שם על הגג. יפה, זה נראה מושלם. ואני גם שם את הדגל על הגג. נו, מה את עושה, מיה? אני פשוט צריכה בלונים. אני צריכה אותם כדי לקשט את הבית שלי. אני צריכה לנפח את כל הבלונים, ועוד אחד אחרון. זהו, אני איפה. אבל אני רואה כוכביות בעיניים. מיה, איך את? אני בסדר. וואי, אני רוצה לקשט את הבית שלי. אני מתחילה לעשות עיצוב, ואני הולכת על החלק איליון. וואי, זה דומה לנקניקים. זה כל כך מגניב. ואני שמה שמש על הגג. הביצים שלכם כל כך בהירים, מה אנחנו נעשה הלאה? בננות כל כך טעימות, אבל אני צריכה יותר. אני צריכה לעשות חור, ושמה לתוכו את הבננה שלי. נהדר. ועכשיו אני הולכת לשפוך את זה ולחכות. יפה! קיבלתי את העץ עם בננות! יפה, הנה הבננות שלי! וואי, לכאן אני צריכה לשים כיסא, ואני יכולה לנוח כאן. יפה, וכובע. נגד השמש, קוקטייל טעים, וזהו. בננות, נראה לי שאני יכול לקחת כמה מהם. אופס, נראה לי, שלום מיה. היא מצאה אותי, אני לא הייתי כאן. יפה, אני צריך ללכת, גם אני צריך לגדל את העץ. יפה, יש לי מכונית, אבל איפה אני יכול לגלגל את זה? נכון, אני יכול לעשות כביש אמיתי בשביל המכוניות, זה כל כך מגניב, אני שם את המכונית לכאן, והגיע הזמן להתחיל. יפה, זה כל כך מהיר, ואני אוהב את זה. שלום, כי אם את רוצה לשחק בי... למה אני צריכה צעצועים? וואי, נו באמת, צעצועי ילדים. יש לי משהו מעניין. יש לי משהו בשבילי. אני צריכה עכשיו לעשות משהו מסוים. הנה כלי העבודה שלי. והנה, אני עשיתי משהו בשביל חצר. עכשיו אני יכולה לנוח כאן. ואני גם צריכה משהו בשביל דואר. אני צריכה לקבל את המכתבים מאנשים שאוהבים אותי. גם אני צריכה משהו כמו דואר. אני גם מקבלת את המכתבים מהחברים שלי. אני שמה פרח לכאן וזהו. וואו, יש לכם משהו מגניב. גם לי יש רעיון מגניב. תראו. עכשיו אני יכולה לשים אותו עליי. שלום לכולם, אני באתי כדי לשים דואר לתוך התיבת דואר של האח נדר שלי. שלום, גבר בן, הנה גם המכתב הזה בשבילך, אני מקווה שזה טוב. וואי, כואב לי. נו באמת, אתה צריך לעשות תיבת דואר חדש. איזה יפיפייה. שלום לך, הנה מכתב, אופס. אני לא בכוונה. נראה לי שאת לוקחת את זה, גברת. גברת שלי. תודה רבה, מיסטר. אני צריך לעזוב. נתראה בשבוע. וואי, מה זה כאן? זה לא עושה לי שמח. גם אני צריך לעשות עיצוב פנים. מה זה ריק כאן? אני צריך לשים משהו לכאן. ואני מתחיל מקירות. אני צריך לצבוע קירות. עכשיו אני יכול לצבוע הכל. וואי, אני אוהב את זה. טוב, מה אני יכול לעשות עליו? נכון, שטיח. יפה. אני יכול לשים פאזלים בחדר שלי. זה מבריק. וכאן אני יכול לשים הכל בשביל הצעצועים שלי. אני מגניב וגם אני משחק עם הצעצועים מגניבים. אני שם כאן ביטחון שלי, גבר כחול וחגי וגי. כמה תמונות שלי על הקירות. ולכאן אני צריך להיזהר. אני יכול לשים את זה לכאן. יפה, שולחן נהדר.
וגם יש לי משהו שאפשר לשים על זה. הנה האוגר שלי, מותק שלי. הוא חי איתי. יפה, כיסא בשבילי ונראה לי הכל מוכן. מגניב. אבל עכשיו אני יכול לנוח נכון עם האוגר שלי. הוא תמיד עוזר לי לנצח. יש לי חדר שאני אוהב, חדר של החלום, וזה כל כך מגניב. וואי, גם אני רוצה לעשות עיצוב בפנים, אבל קודם כל אני צריכה לעשות מניקור. הצבע הוורוד הזה פשוט משהו נהדר. אבל למה הקירות האלה לבנות? לא, זה לא עובד ככה. אני צריכה לצבוע אותם. צבע הוורוד עובד נהדר איתם. עכשיו אני שמה את הלבבות בכל חדר. וואי, זה כל כך חמוד כמוני. וואי, מה זה? יש כאן רצפה ריקה? לא, שטיח ורוד, בבקשה, זה באמת סגנוני. יפה. וגם אני שלחת לכולם נשיקות. מה זה כאן? ג'ירפה ורודה ויש לו את הידיים באמת ארוכות. או, יש כאן תמונה שלי שאני עשיתי בעצמי. וגם אני שמה את השולחן הזה לכאן. אני צריכה לשים לאנשהו את כל הדברים שלי. יפה. לכאן אני שמה את השולחן שלי עם האיפור ומרה. יפה, צריך לחדש את האיפור. וואי, השיער שלי כל כך רך. והנה הבוסל שאני אוהבת. או, הנה, קיבלתי את החדר הכי נהדר בעולם. כי מה שכחתי? הנה המתוקה שלי, תכירו, היא חיה איתי, והנה המיטה בשבילה, היא כל כך חמודה. או, אני לא אוהבת את הקירות האלה, אני צריכה לתקן את המצב, יש לי רעיון נהדר. קודם כל אני צריכה לצבוע קירות, ואז הם היו בצבע צהוב. אני שמה את הצבע והולכת לצבוע את הקירות. יכולה לצייר שמש, הנה זה בשבילכם. יופי. ועכשיו אני צריכה לצבוע הכל. וואו, יש כאן צבע צהוב נהדר. אבל אני לא אוהבת את הרצפה שלנו, אני צריכה להוסיף משהו רך, למשל חול. אני אוהבת חול, הוא כל כך רך והוא כל כך חם. כל כך טוב. ועכשיו אני צריכה לשים פוסטרים על הקירות שלי. הנה פרח וגם ברווס. זה מבריק. והכל בשביל הכל. יפה, אני שמה את הכל הצעצועים לכאן. תשבו. וואי, זה נראה יפה. וגם אני צריכה כיסא קטן. אני יכולה לקחת את הגלגל הזה. וואי, אני אוהבת את המקום שלי. אני רוצה לשחק ולנגן באקוללה. יפה, עכשיו אני יכולה לעשות קונצרט. אולי לא עכשיו, אולי אחר כך. אני שמה את הפרחים, והנה, יש כאן תמונה של המותק שלי. רגע, איפה ריצ'י? ריצ'י, בוא אליי. הנה אתה, אתה כל כך חמוד. בוא נשחק, נו, נשיר קצת. יפה, אתה שר טוב. תכתוב בתגובות איזה בית אתה אהבת ביותר.